הנה האופנוען שלנו, פה, חביבי. איזה אופנוע? וואי! איזה יופי! תראה, תראה בחגון. מה זה? רוצה להיכנס בנו? תצלם אותך, אפשר לצלם אותך? תתעד אותו, תתעד. היי! הוא מחדשות 2. היי, חדשות 2. אתה תופיע בטלוויזיה. אתה רוצה להופיע ביוטיוב או בטלוויזיה? לחדשות? שים אותו בכותרת. איזה אופנוע, הונדה. במהדורה. איזה... וואו, תראה איזה יופי, תאמין לי, תל אביב. מה זה, בארץ ישראל? מה זה, השכרת אופניים? בוא נזכיר אופניים, יאי. איזה נדיר. אופניים יותר טוב להשכיר, אה?